שלום לכולם. על מנת להתחיל ולהתמקד בדברים, מן הראוי לזכור מהי המציאות שאנחנו קיבלנו לידינו, ממשלת ישראל, שר האוצר משה כחלון ואנוכי, ב-15 למאי עת נכנסנו לתפקידנו. אני רוצה למנות 4 פרמטרים. הראשון, בעשור האחרון עלו מחירי הדירות במדינת ישראל פי 2. במיוחד בשנים האחרונות, אבל למעשה כל שנה בין 10% ל-15% ולפעמים יותר, פי 2. הדבר השני, במדינת ישראל לוקח לבנות דירה מהשלב שאתה מחליט על הקצאת השטח לשכונה חדשה ועד שנכנסת משפחה למקום, 15 שנה. אני מקווה שאתם שומעים את המספר, 15 שנים. יש בעניין הזה 340 שלבים שונים, חלקם הגדול בוועדות התכנון. זו המציאות שלמדתי, אבל המפתיע הוא שבהודו זה לוקח 7 שנים, ובמערב אירופה ובאמריקה 5 שנים, ובסינגפור 3 שנים. אנחנו סטארט-אפ ניישן, אנחנו יודעים לעשות דברים באופן בלתי רגיל. מדוע אנחנו לא מתגברים על זה? הנושא השלישי, 50% מאוכלוסיית המדינה וכ-60% מהאוכלוסייה היהודית גרים בין חדרה לבין אשדוד. זה לא התגשמות החלום הציוני במובן של איך חוזה המדינה ומקימי המדינה ראו אותה. הם ראו אותה ממטולה עד אילת, לאורך ולרוחב. והנקודה האחרונה היא האתגר. אנחנו נזדקק לסדר גודל של 1,000,000 דירות ב-20 השנים הקרובות, כ-50,000 יחידות דיור בשנה ואולי יותר. בערך 20% מהמספר הזה למגזר הערבי, 20% לאוכלוסייה החרדית ו-60% לאוכלוסייה הציונית, החילונית והדתית. 100%, נדאג גם להם, הכל בסדר, לא אלמן ישראל. אבל אלה המספרים ואלה האתגרים, רבותיי. ולכן אנחנו באנו עם כמה מסרים פשוטים, והראשון שבהם התאמנו את המבנה הארגוני של משרד האוצר ומשרד הבינוי והשיכון לנושא פתרון הבעיות, כך שהסמכויות מרוכזות בידי האוצר, סמכות על הקרקע, סמכות על הכסף והסמכות על התכנון, ומצד שני הביצוע, המגע עם הרשויות, המגע עם האזרחים, הקבלנים והמבצעים, נמצא בידי משרד הבינוי והשיכון. בסך הכל המערכת הזאת עובדת, אנחנו רואים תוצאות בשטח ואנחנו מקווים שזה יביא גם לצינון מחירים. על מנת לתת אילוסטרציה פשוטה למצב, אני אומר כך, אם אנחנו מורידים בממוצע ב-150,000 שקל את מחיר הדירה במחיר למשתכן, וסכום דומה לזה נותן הקבלן כתוצאה מכך שכל השרשרת יצירת הרווח שלו היא יותר פשוטה ויותר זולה, כי הוצאות הפרסום, המימון ואחרות יותר קטנות, התוצאה היא שזוגות צעירים ברחבי הארץ יקבלו דירות במחירים שהם בין 20% ל-30% פחות. זה מוכח כבר במכרזים שעשינו, במוצקים, באפולה, דימונה, ירושלים, ראשון וכדומה. הערכה שלנו שהצינון הזה יביא גם זרם מים קרים לתוך הבריכה הגועשת של המחירים, ובסופו של עניין ירגיע ויצנן את שוק הדיור. אינני יכול לומר מה זה יעשה למיליוני הדירות שיש בארץ, אבל בוודאי שהציבור מרגיש שמשהו קורה. עכשיו, סליחה, אני ממשיך. אם עכשיו המציאות היא שאנחנו נותנים 70,000 יחידות דיור במחיר למשתכן, 20,000 השנה עברנו את היעד הזה, ועוד 50,000 ב-2016, הרי העברנו 100,000 שקל בממוצע, כפול 70,000 דירות, זה 7 מיליארד שקל מהכנסות צפויות של המדינה לידי האזרחים. הדבר הזה יוזיל לזוגות הצעירים, עיקרם חיילים משוחררים, את המחיר, ואנחנו מאמינים שהוא יסייע. עכשיו בא הנושא הבא, רבותיי. במדינת ישראל יש שכבה רחבה של אנשים שאין להם אפשרויות למגורים, אין להם איפה לגור, אלה שכבות חלשות, ו אני מסתכל על הבעיה הזאת בראש ובראשונה כבעיה חברתית ולא כבעיה כלכלית. ואני רוצה לתת לכם כמה נתונים. ראשית, כאשר עבר החוק של הסיוע
בדיור ומכירת האפשרות למכור לבעלי נכסים את הדירות, הדבר הזה הכניס עד כה לקופת המדינה 3.3 מיליארד שקל. מתוך הסכום הזה, כאשר אני נכנסתי לתפקידי, נותרו 700 מיליון. לאן הלך השאר 2.6 מיליארד שקל? אינני יודע, הוא לא הלך לדיור הציבורי. ב-700 מיליון שנותרו, אנחנו נעסוק בדיור ציבורי ונרכוש דירות. עד כה רכשנו 237 דירות ב-2015, שזה הגברת הקצב כמעט פי שתיים, ואנחנו נרכוש דירות נוספות בשאר הכסף. אבל גיליתי דבר יותר מפתיע. ברחבי הארץ היו 582 דירות ריקות שעמדו לא שנה, לא שנתיים, 5, 10 ו-15 שנה. חלקם בהיקפים של עשרות, מאות, מאווה בדימונה, מאווה בבית שאן, 50 או 60 בבאר שבע, ואני יכול להמשיך. לקחנו את 582 הדירות האלה, שיפצנו אותם, הודענו שאנחנו מגמישים קריטריונים, הסבירו לנו, כל מי שאתם רוצים, במערכות, בתוך המשרד, בעמידר, במקומות אחרים, אמרו שזה לא ילך. אמרתי, רגע, מה הבעיה? למה לא מכניסים משפחה שתגור בדירה שהיא עכשיו דירה ריקה בדימונה? אז התשובה היא מאוד פשוטה, כי אין לה זכאות. עכשיו, איך רוכשים זכאות? נניח, הזכאות ניתנת למי שמרוויח שכר מינימום ויש לו 3 ילדים. ואם הוא מרוויח 500 שקל מעל שכר המינימום, אז כדאי שהדירה תהיה ריקה והוא יהיה חסר דירה. לקחנו את האנשים, הגמשנו את הקריטריונים, למעלה מ-500 דירות כבר הוכלסו, כי קבענו את היעד עד סוף השנה, יש לנו עשרות בודדות של דירות שטרם הכנסנו אותן וגם אותן נאכלס. אז בכסף קטן יחסית, סדר גודל של 20-30 אלף שקל לדירה, שיפוץ ודאגה למה שצריך, נכנסו עוד 500-600 משפחות שלא היה להם אפשרויות. ואנחנו נשקיע ב-2016, רבותיי, למעלה ממיליארד שקל ברכש דירות חדשות, חדשות ברובן, חלקם גם יד שנייה, עבור דיירי הדיור הציבורי. גם מ-700 מיליון, גם מ-150 מיליון שקל נוספים, גם מהסכם שעשינו עם פרזות בירושלים והעברתה לידי משרד הבינוי והשיכון והמידר, עוד 130 מיליון. בסך הכל הפתרון הזה נראה לי פתרון של המעט שחייבים לעשות עכשיו. ועכשיו אני רוצה לבוא לדבר הרבה יותר מרחיק לכת. אנחנו מניעים תהליך חשיבתי לטעמי חסר תקדים לפתרון מסדר גודל אחר. תראו, אם המדינה משקיעה לאורך שנים אלפי שקלים כל חודש במשפחה על מנת לסייע לדיור ציבורי, אנחנו משקיעים בזה 1.5 מיליארד שקל בשנה בסיוע לסחירות, והמשפחה עצמה גם כן שמה 1,000-2,000 שקל השתתפות שלה בשביל להחזיק את הדירה שלה, זה מצטבר למאות אלפי שקלים בתהליך רב שנתי. ואנחנו, עם פתיחה של השנה האזרחית, מתכננים לעשות משהו אחר. אנחנו לא מסכימים למציאות שאנחנו נמשיך לשלם שכר דירה, האזרח ימשיך לשלם, הכסף למעשה עובר למשכיר, ובראיית האזרח הוא מתעדה. אם אנחנו נצבור את הכסף של האזרח ביחד עם הכסף של המדינה, כספי הסיוע החודשיים ביחד עם הכספים שהדייר משקיע, נפנה אותם לתשלום משכנתה. בהתחלה למספר מצומצם של דירות, נרכוש את הדירות הזה במהלך רב שנתי. התהליך יערב כנראה גם גופים מוסדיים שמחפשים אפיקי השקעה, והתהליך להבנתי יביא לכך שהדירה תעבור לבעלותו של הדייר עם סיום תשלומי המשכנתה, נניח בתום 20 שנה. הצעד הזה לא פותר רק את הבעיה של המשפחה הגרעינית שלה דאגת. תזכרו, מה ההבדל בין אחד שמשלם שכר דירה לבין אחד שרוכש במשכנתה? זה בסך הכל ההשתתפות העצמית, כי השכר של ההשתתפות החודשי הוא די דומה, אבל בסוף 20 שנה יש לו מה להוריש לילדיו, ולכן הוא יוציא את ילדיו מהמעגל של העוני, ואנחנו נגרום לכך שתהיה פה יציאה הדרגתית מהמצב הזה. אנחנו הולכים למנות צוות שיעסוק בנושא ביחד עם משרד האוצר, ביחד עם גופים פרטיים, נבחן את הדברים, נראה את מידת הגמישות בנושא, לא כל המספרים חלוטים, אבל על פניו מאות אלפי השקלים שמשקיעה המדינה עם מאות אלפי השקלים שמשקיע האזרח,
אם הם יאוגמו נכון, ייפרסו נכון, יקבלו את הערבות הנכונה, יאפשרו בין היתר במסגרת מחיר למשתכן לרכוש דירה. כמה מילים נוספות על תוכניות להמשך. אנחנו חתמנו כידוע הסכמי גג משמעותיים בבאר שבע, בראש העין, באשקלון, ברמלה. בבאר שבע זה 20,000 יחידות דיור, באשקלון 30,000. אתמול הייתי בביקור מסודר בקריית גת, לדעתי יש שם פוטנציאל לעוד 20,000 יחידות דיור נוסף על קרמי גת שכבר נמצא בשלבי בנייה. יש לנו ממערב לכביש 40 עוד כ-10,000 יחידות דיור ועוד בתוך העיר. נניע מהלכים במגדל העמק, בדימונה, בירוחם, בהיקפים קצת יותר קטנים, וגם בכל הגליל המערבי, נהריה, תמרה, מעלות, אקו, הסכם מאוד גדול בבית שמש וכדומה. כל הדברים האלה מסמנים מקומות שבהם תהיה השקעה מסיבית של משרד הבינוי והשיכון ומשרד האוצר במסגרת מחיר למשתכן. נקודה שאני חושב שמן הראוי שנזכור, עברה החלטת ממשלה לפני שבועיים בנושא העיר חריש. המקום הזה שהוקם במקור ביחד עם העיר מודיעין רק לא הצליח להתפתח, ובעוד שמודיעין הפכה לעיר של 100,000 איש, אנחנו ראינו שם רק 300 משפחות, אנחנו הולכים ומחלצים אותו מהמציאות הזאת. אני מעריך שבחמש שנים הקרובות, בכל שנה יתווספו 10,000 דיירים, לא 10,000 יחידות, כי 2,000 עד 3,000 יחידות דיור, אבל 10,000 איש כל שנה, כך שב-2020 יהיו שם 50,000 איש, ואם הקצב יימשך, אנחנו נהיה ב-100,000 איש תוך עשור. זה בשורה מסדר גודל אחר, העיר תיבנה באופן מודרני. אנחנו עובדים בהקשר הזה גם על פתרון לאוכלוסייה הדרוזית, האוכלוסייה הערבית, יש חשיבה על עיר חרדית ודברים נוספים. לסיכום, עוד משפט וחצי. לצד הפתרון והסיוע למי שצריך לגור היום, אנחנו צריכים להסתכל גם על העתיד, גם על יישוב המדינה וגם על התפתחות ההתיישבות, וכתוצאה מזה נמשיך ונפתח שתי ערי מטרופולין ראשיות, האחת באר שבע בדרום והשנייה עיר צפונית שתיבחן בתהליך שנעשה עכשיו. הערים האלה אנחנו רואים אותם בעוד דור כערים של מיליון איש, סביבם ערי הלוויין הגדולות ויישובים שממשיכים ומתפתחים, ובמסגרת זו גם ההחלטה על הקמת חמשת היישובים בנגב. בסך הכל, לטעמי, את הבעיה של הדיור בעת הזאת יצר האדם, והאדם יכול לפתור אותה. ממשלת ישראל, אם היא תהיה מספיק נחושה ותפעל בכיוון שאנחנו הולכים לאורך זמן, יימצא פתרון לעניין הזה, המחירים יצטננו וימצאו יחידות דיור גם לאלה שזקוקים להם היום וגם לדורות הבאים. תודה.